שלום לכם. נגיעה קטנה בלב היום היא נגיעה מקסימה בלב. הגענו לגן הבוטני בירושלים, אחד המקומות הקסומים. אנחנו עוד מעט נפגוש כאן קשישים שהגיעו ממרכז יום לקשיש במבשרת ציון. ביחד נעלה על רכבת הפרחים, נטייל ברחבי הגן הבוטני. הולך להיות יום כיף, יום של חוויה לכולם. שתישאר צעיר לנצח. שלום. יגשים משאלתך שתעשה בשביל אחר והוא למענך. אנחנו הולכים עכשיו לנסוע ברכבת, איזה יופי, לעשות לנו חיים. נחמד לתרום פה, להיפגש איתם, לנסוע איתם, לדבר איתם. הם אף פעם לא היו פה והם ממש התלהבו מכל הסוגים של העצים, והסלם הרגשה טובה שכאילו היה מישהו שאיתם, אני חושב שהם נהנו מזה. הם יצאו מהבית, זה קודם כל, וסוג של יציאה מהשגרה. נראה לי שעשינו להם טוב. זה באמת היה כיף לעבוד איתם, להיות איתם. זה אפילו נגיעה גדולה בלב. בן אדם לעזור לבן אדם זה משהו כיף. רמה מהלב. איזה תענוג גדול לבוא לארבע שעות האלה ביחד עם הקשישים המקסימים, כשכל אחד ואחד מהם הוא סיפור בפני עצמו. גם אתם בבית יכולים לעשות דבר כזה. גם אתם יכולים להתנדב ולהסתובב עם האנשים האלה. או יותר מזה. אם יש לכם הורים מבוגרים, הורים קשישים, קחו פסק זמן, יום אחד, לכו איתם, תעשו יום כיף. אתם לא מבינים איזו הרגשה נפלאה הזאת. היכנסו לאתר רשת, שלחו לנו רעיונות לנגיעה קטנה בלב, ותוכלו לזכות בשעה עם מתנת, לה יש כל הזמן שבעולם, לכם אין. שופרסל ישיר, כי זמן זה מצרך יקר.